פרק כ. ויהי בשנה השביעית בחמישי, בעשור לחודש, באו אנשים מזקני ישראל לדרוש את אדוני, וישבו לפני. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, דבר את זקני ישראל ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הלדרוש אותי אתם באים? חי אני אם יידרש לכם נאום אדוני אלוהים. התשפוט אותם, התשפוט בן אדם, את תועבות אבותם הודיעם. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, ביום בוחרי בישראל, ואשא ידי לזרע בית יעקב, ואיוודע להם בארץ מצרים, ואשא ידי להם לאמור, אני אדוני אלוהיכם. ביום ההוא נשאתי ידי להם להוציאם מארץ מצרים, אל ארץ אשר תרתי להם, זבת חלב ודבש, צבי היא לכל הארצות. ואומר עליהם, איש שיקוצי עיניו השליחו, ובגילולי מצרים אל תתמאו, אני אדוני אלוהיכם. וימרו בי, ולא אבו לשמוע אלי. איש את שיקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו. ואומר לשפוך חמתי עליהם, לכלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים, ואעש למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר המה בתוכם, אשר נודעתי עליהם לעיניהם, להוציאם מארץ מצרים. ואוציאם מארץ מצרים, ואביאם אל המדבר, ואתן להם את חוקותיי, ואת משפטי הודעתי אותם, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. וגם את שבתותי נתתי להם להיות לאות ביני וביניהם, לדעת כי אני אדוני מקדשם. וימרו בי בית ישראל במדבר, בחוקותי לא הלכו, ואת משפטי מאסו, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ואת שבתותי חיללו מאוד, ואומר לשפוך חמתי עליהם במדבר לכלותם. ואעשה למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר הוצאתים לעיניהם, וגם אני נשאתי ידי להם במדבר, לבלתי הביא אותם אל הארץ אשר נתתי זבת חלב ודבש, צבי היא לכל הארצות. יען במשפטי מאסו, ואת חוקותי לא הלכו בהם, ואת שבתותי חיללו, כי אחרי גילוליהם ליבם הולך. ותחוס עיני עליהם משחתם, ולא עשיתי אותם קלה במדבר. ואומר אל בניהם במדבר, בחוקי אבותיכם אל תלכו, ואת משפטיהם אל תשמורו, ובגילוליהם אל תתמאו, אני אדוני אלוהיכם, בחוקותי לכו, ואת משפטי שמרו ועשו אותם. ואת שבתותי קדשו, והיה לאות ביני וביניכם, לדעת כי אני אדוני אלוהיכם. ויאמרו בי הבנים, בחוקותי לא הלכו, ואת משפטי לא שמרו לעשות אותם, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. את שבתותי חיללו, ואומר לשפוך חמתי עליהם, לכלות אפי בם במדבר. והשיבותי את ידי, ואעש למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים, אשר הוצאתי אותם לעיניהם. גם אני נשאתי את ידי להם במדבר, להפיץ אותם בגויים, ולזרות אותם בארצות.
יען משפטי לא עשו, וחוקותי מאסו, ואת שבתותי חיללו, ואחרי גילולי אבותם היו עיניהם. וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, ומשפטים לא יחיו בהם. ואתמה אותם במתנותם, בהעביר כל פטר רחם, למען אשימם, למען אשר ידעו אשר אני אדוני. לכן דבר אל בית ישראל בן אדם, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, עוד זאת גדפו אותי אבותיכם במעלם בי מעל, ואביאם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה להם, ויראו כל גבעה רמה וכל עץ עבות, ויזבחו שם את זבחיהם, וייתנו שם כעס קורבנם, וישימו שם ריח ניחוהם, וישיחו שם את נזקיהם. ואומר עליהם, מה הבמה אשר אתם הבאים שם? ויקרא שמה במה עד היום הזה. לכן אמור אל בית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, הבדרך אבותיכם אתם נטמאים, ואחרי שיקוציהם אתם זונים, ובשאת מתנותיכם בהעביר ביניכם באש, אתם נטמאים לכל גילוליכם עד היום. ואני אדרש לכם בית ישראל, חי אני נאום אדוני אלוהים אם אדרש לכם, והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה חגויים כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן. חי אני נאום אדוני אלוהים. אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה אמלוך עליכם, והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצות הם בם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה. והבאתי אתכם אל מדבר העמים ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים, כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן אשפט אתכם נאום אדוני אלוהים. והעברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם במסורת הברית, וברותי מכם המורדים והפושעים בי, מארץ מגוריהם אוציא אותם, ואל אדמת ישראל לא יבוא, וידעתם כי אני אדוני. ואתם בית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, איש גילוליו לכו עבודו, ואחר אם אינכם שומעים אליי, ואת שם קודשי לא תחללו עוד, במתנותיכם ובגילוליכם, כי בהר קודשי בהר מרום ישראל, נאום אדוני אלוהים, שם יעבדוני כל בית ישראל כולו בארץ, שם ארצם ושם אדרוש את תרומותיכם ואת ראשית מסעותיכם בכל קודשיכם. בריח ניחוח ארצה אתכם, בהוציאי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם, ונקדשתי בכם לעיני הגויים, וידעתם כי אני אדוני בהביאי אתכם אל אדמת ישראל, אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאבותיכם. וזכרתם שם את דרכיכם ואת כל עלילותיכם אשר נטמאתם בם, ונקוטותם בפניכם בכל רעותיכם אשר עשיתם. וידעתם כי אני אדוני בעשותי איתכם למען שמי. לא כדרכיכם הרעים וכעלילותיכם הנשחטות בית ישראל, נאום אדוני אלוהים.